שלום לכולם, היום נלמד כיצד אנחנו מתקינים עמדת טעינה מסדרת פנדה על הקיר. ההתקנה זהה לכל הדגמים בסדרה. בכל שלושת הדגמים האריזה זהה, למעט דגם RFID, אשר יש בו 5 כרטיסים חכמים להפעלת העמדה. באריזה יש לנו עמדת טעינה, כבל הזנה, כבל טעינה, בסופו תקע טייפ 2, שבלונה להתקנת בסיס העמדה, בסיס העמדה, שקית שבתוכה יש ברגים ודיבלים להתקנת בסיס העמדה, ווו לתליית כבל הטעינה. ובסוף יש לנו חוברת הדרכה. נמקם את תרשים הסרטוט על גבי הקיר. יש לוודא שהתרשים מפולס לפני הסימון. נסמן את 4 החורים ונקדח אותם בעזרת מקדח 6 מילימטר. נמקם את 4 הדיבלים לחורים שקדחנו. נפריד את בסיס הטעינה מעמדת הטעינה. נמקם אותו על גבי החורים שקדחנו. נוודא שבסיס העמדה מפולס ונחזק את הברגים. יש לוודא שהלשונית מופנית כלפי חוץ ונמצאת בחלקו התחתון של הבסיס. כעת נתקין את וו התלייה עבור כבל הטעינה בצידו הימני התחתון של עמדת הטעינה. לאחר שקדחנו את החורים, נמקם את הדיבלים והברגים. נקבע את הברגים לקיר. כעת נתקין את העמדה על גבי בסיס העמדה. בחלקה האחורי של העמדה ישנם 3 לשוניות. יש לוודא שאנחנו מניחים את הלשוניות על הלשוניות שנמצאות בבסיס העמדה. מניחים אותה טיפה מעל הבסיס ומשחילים כלפי מטה. יש לוודא שאנחנו חופפים. מעמדת הטעינה יוצאים 2 כבלים. כבל טעינה לרכב וכבל הזנה. חיבור החשמל ייעשה על ידי חשמלאי מוסמך בלבד. למידע נוסף ייכנסו לאתר הערכה.